הסויד הגול הוא שיעור מספר 29. כבר דיברנו על שיטס החזון איש, אמרנו שקצת נתעמק עוד יותר בדבריו, גם לפי הספרים שהם לומדים את הדברים שלו ומגיעים למסקנות אחרות ממה שאנחנו מגיעים בתוך הספר הזה, הסויד הגולוי. יש שתי ספרים, יש הרבה ספרים שמביאים את החזון איש וככה מגיעים למסקנות מתוך דברי החזון איש, אבל בעיקר יש ספר פתח בשם וספר קיאטו עם הודי. שתיהם ספרים נפלאים שמלקטים הרבה דברים בעניין אמונה וביטוח. הם בהתחלה מנסים להוכיח בהרחבה גדולה שהאמת היא שקיים הנהגה מופלאה, שאדם צריך להביא את עצמו למדרגה כזאת, שבמדרגה הזאת בעצם אומר שהמאמין באמונה השלמה, באמונה ברורה בקדוש ברוך הוא, אין לו שום רצון עצמי, אין לו שום שאיפה אישית בשום תחום מתחומי החיים. הוא פשוט מביא את עצמו לרצון אחד ויחיד, לעשות רצונך אלוקיי חפצתי. מה שיש ברצון הבוירה ומנהיג היקום, זה מה שאני רוצה. או במילים שזה לקוח מהספר אורחוס חיים, אוי סמכתס, שזה כתב את זה רב אושר ברנה בחיאל, רבינו הראש, אחד מהראשונים, שאומר רצי כאשר ירצה יוצריך. והאמת היא שהדברים האלה לכאורה מבוססים על משנה מפורשת וגמרא מפורשת ורמב"ם מפורש, זה משנה במסכת ברכות דף סמך עומד בייז, כן, המשנה זה בדף נ"ד והגמרא זה בדף סמך עומד בייז, שהמשנה אומרת חי עבודנו לבורך על הרוק כשם שבורך על הטויבו, והגימור שואלת שם, הרי זה שתי סוגי ברכות, זה די הנועמס וזה הטויב והמתי, והגימור אומרת למי נפקימינה, שאדם צריך לברך את הברכה הזאת בלייף טויב ובנפש חפיצו ובשמחה, וזה נפסק להלוכה ברמב״ם, הלכס ברוכס, פייריק יוד, הלוכה גימל, זה נפסק להלוכה בספר הטור, שרבי ינקל ברב אושר, נפסק להלוכה בביס יוסף, בשולחן ערוך, אורחיים, סימר ריש חוב בייס, חיליק רואי החיים, ריש חוב בייס סעיף ג', אין על זה שום חולק. יש אריכות גדולה שמביאים הרבה ספרים על זה. טוב להסתכל בספר אורך השולחון ופיסקי צ'ובס, בסימר ריש חוב בייס שמעריכים על זה. ששם כתוב מפורש, חי עבודם לבורך על הרוק, כשם שבורך על הטויבו, בדעש שונן, בנפש חפיצו. יש רשי מפורסם מאוד. על בחומיש בפרשת שופטים על הפוסק תומים תהיה עם השם אלוקיך, או שרשי אומר יישא לכם בתמימוס, תומים תהיה, תצפ אלוהי, אל תחקור אחר הסידויס, אלו כל מה שיובו ילכו קבל בתמימוס, ועוז תהיה אימו לחלקוי, זה נקרא תומים תהיה עם השם אלוקיך. לכאורה לפי כל הציטוטים האלה, המשפטים האלה, אדם אין לו שום רצון עצמי, אין לו שום ציפייה אישית או רצון אישי. הוא מוסר את עצמו לגמרי לקודש ברוך הוא. הספרים האלה בעצמם, פתח בשם וקיאטו עם הודי ועוד ספרים שמביאים את זה, הם כותבים שזה באמת קשה מאוד לקיים את ההנהגה הזאת בשלימוס. זה שייך ליחיד הסגולו שבעצם מביאים את עצמם למקום כזה גבוה שאין להם שום רצון בעולם הזה. כל מה שהם רוצים זה באמת מה שהקדוש ברוך רוצה מאיתם. ואז הספרים האלה, פתח בשם וקיאטו עם הודי אומרים, מה צריך להגיד למעשה לכלל ישראל? הרי אדם שהוא לא עומד במדרגה גבוהה כזאת, הוא לא יכול להגיד שאין לו שום רצון אישי, יש לו רצון, הוא נמצא בתוך מחלה, הוא נמצא בתוך איסורים, הוא רוצה לצאת מהם, הוא לא יכול להביא את עצמו למקום. אני מוכן ומזומן, כל מה שהקדוש ברוך רוצה, זה מה שאני רוצה כרגע. זה לא קל, זה לא פשוט להגיע לאותו מעמד רוחני שאדם מאתרל את עצמו לגמרי מכל הרצונות והשאיפות. לכן הספרים האלה בעצמם, כשהם מביאים את השיטה הזאת של החזון איש ומנסים לפרש את זה ככה, אז הם אומרים, הם טוענים, שהיישום המעשי צריך להיות אחרת. והאדם צריך, האדם הפשוט והרגיל צריך להביא את עצמו למקום כזה. שהוא בוודאי, אדם צריך לחזק את עצמו עם מחשבה שכל מה שהקדוש ברוך עושה זה בוודאי לטובתו. גם אם הוא עדיין לא מרגיש מה הטובה שהקדוש ברוך עושה איתו כרגע במחלה שלו, באיסורים שלו. ולכן,
היות שהוא לא מרגיש, אז הוא בוודאי עושה כל מיני השתדלויות, גם השתדלויות מעשיות גשמיות, וגם השתדלויות רוחניות בתפילות, שהדברים ישתנו, שיצא מהמחלה, שיצא מהצרה שלו. אבל הוא צריך לעשות את כל ההשתדלויות האלה ואת כל התפילות האלה, רק עד מצב שמתקבל אצלו רושם שהרצון של הקדוש ברוך הוא אחרת. ברגע, ככה הספרים האלה כותבים, ברגע שמתקבל אצלו רושם, שזהו זה, התפללתי, השתדלתי, ולא נעניתי בבקשתי, לא נעניתי ב... לא צלחה כל ההשתדלויות שלי. אז מתקבל אצלי רושם שהקדוש ברוך הוא לא רוצה לעזור לי. ואז עליו להיכנע למציאות של החיים שהקדוש ברוך הוא מנהל איתו. אני אומר שהדברים האלה גם לא פשוטים בכלל. וכשנצליח בשיעורים הבאים להתעמק קצת יותר בדברי החזון איש, אנחנו נראה שאין כזה דבר נוצר אצלי רושם שהקדוש ברוך הוא לא רוצה, חלילה לחשוב ככה. גם על פי דברי החזון איש, במיוחד על פי דברי החוי וסלבובויז ורבי ניוני מגרודני, שהחזון איש בונה את עצמו על הדברים שלהם, בפרט רבי ניוני בספר משלי פרק ג' פוסק חובוב. כי גם לפי החזון איש, שאין ודאות מוכרחת למילוי המשאלות שלך ולמשאלוי הציפיות שלך, אבל בוודאי, ככה החזון איש כותב מפורש, והשורש של הדברים זה רבנו יונה, יש נטייה יותר חזקה להצלחת הישועה שלך מהספקות על הישועה שלך. על סמך מה יש נטייה יותר חזקה להאמין באפשרות ההצלחה? כי אתה יכול להאמין ולפתוח בחסדי הקדוש ברוך הוא. הרי זה נקרא מצד הביטוח שהקדוש ברוך אומר, תפתח בי ותסמוך עליי, תשען עליי, על סמך הרחמים שלי, על סמך החסדים שלי. ולכן, גם אם אתה מרגיש שאולי אתה לא ראוי לקבל את המשאלות שלך, בכל זאת אומר הרבינו יוהנה שם, אתה צריך לחזק בנפשך את ההרגשה שאתה כן יתמלא לך כל בקשותיך וכל משאלותיך, כי ברגע שאתה ממשיך להידבק בתוך אמונה ובתוך בחסדי הקדוש ברוך הוא, בשכר האמונה הזאת לבד אתה כבר קרוב יותר שהישועה שלך תבוא. אז דבר ראשון, כך אומר החזון איש מפורש על סמך דברי רבנו יוינה, שיותר קרוב, יש יותר נטייה כן להיוושע מלא להיוושע. אז אף פעם בחיים אל תביא לעצמך רושם, כאילו נוצר כבר רושם בלב שהקדוש ברוך הוא לא רוצה לעזור לך חלילה. עוד יותר מזה, אל תביא את עצמך לרושם הזה, כי אז אתה תיכנס לסיטואציה של הרגשה רעה, אם אתה לא במדרגה גבוהה כזאת, כן. יכול להיות שהגעת למדרגה שהתנטרלת לגמרי ברצונות ושאיפות, ואתה כל כולך מוסר את עצמך לבוירו, אלא זה עניין אחר. אבל אם אתה לא נמצא במקום הזה, ועוד נתברר שהקדוש ברוך גם לא רוצה שתגיע למקום הזה. הוא רוצה מצד אחד שתתבטל אליו, ומצד שני אל תפסיק לרצות. ברגע שאתה מביא את עצמך להנהגה של הכנעה, מתוך שמחת חיים, אתה מכניע את עצמך לא בדיעבד מול הנהגה של הקדוש ברוך הוא, רק אתה מביא את עצמך להכנעה, רבוי נשמע, אני מאמין שכל מה שאתה רוצה זה לטובתי, ואני גם מאמין שגם אם אני לא מרגיש את הטובה, יש קרובה ישועתי לבוא, ואתה תיתן לי את משאלותיי בסופו של דבר כפי שאני רוצה, ואני יכול לסמוך על רחמי השם וחסדיו שתביא לי את זה. אז המחשבות השמחות האלה, ההרגשה האופטימית הזאת, זה בעצמו מפתח גדול להביא אותך בסופו של דבר גם לפי החזון איש, לצינור שיושפע עליך שפע וישועה במה שאתה צריך להיוושע.